Хеци, шейкель, хеци, шлюх, хеци, атя, хеци, бакбук, хеци, нян, хеци, изман. Ва хеци. Хеци ли, хеци ли, ха? Хеци. Мия хеци, шельха, ха, хеци, а... עכשיו טלפונים, מחבר.
Jawohl. Steffen Pizzare. Läuft das hier noch nicht? עם שיר חדש בלב, נכון?
האנשים שמחייכים פה נכנסים לכיתות לפגוש את הילדים שלכם כבר משבע וחצי בבוקר, בשיר קטן בלב. בשמונה בבוקר, שמתחילה פה שיחה בבוקר, החיוך מדביק והופך להיות סוג של משהו שאם כל כך רוצים להמשיך את היום ולסיים. שיר חדש בלב. אז במה התחדשנו השנה, כתב שיניים ח'? נכון, לתלמידים חדשים. מרחבי למידה חדשים. יש לנו בחוץ אדם חדש. חם לנו עכשיו פה קצת? אנחנו ניזדרנו. וכל הצוות מעיריית תל אביב נדאג בשנה הבאה לביזור במקום הזה. הלטיב החברתי שלנו מתרחב, כמו שראיתם בסרטון, תלמידים שלנו יוצאים וצופים. יש לנו פעילות שתכתבו אותה, נכון, יש לנו קבוצת מנהיגות שמתגבשת. יש לנו לימדים אמיתיים, זאת אומרת, תלמידים חונכים ומלמדים פה תלמידים אחרים בבית ספר. יש לנו מפגשי ראש חודש, כל חודש, כל התלמידים מתכנסים. הפקנו, כמו שראיתם בסרטון, תעודות זהות. יש לנו טקס של ברי ובנות מצווה ושותפים. גם הטכנולוגיות שלנו חדשניות פה, דוגמת משקפי VR וירטואל ריאליטי. אנחנו לומדים פה לימודי רובוטיקה, כמו שראיתם באחד החברים, אייפד. אלו חלק מהסיום שלנו. ומה עוד התחדשנו? סיום של הרחוב בבית ספר, החלטנו שזה יותר נורא. סיירתם בכל נתיבי העשייה, ראיתם את התוצרים שלנו במגוון תחומים. שמעתם הסברים מהתלמידים ולהורים על מה הם עושים במהלך השנה. טעמתם מהמטבח שהתלמידים שלנו עושים בנתיב האוכל. שנה מלאה בעשייה בכל טוב, הנה יקרה בסוף. אחרי כל הפירות של השנה נמצא צוות של בית ספר, צוות מסור ונאמן, שכל בוקר נכנס לאותו חיוך שסיפרתי לכם לעבודה. ועובר פה את כל היום, עד כמה שניתן בכל האתגרים, בצורה נכונה. צוות של מחנכים, מורים משלימים, מקצועיים, סייעים, סייעות, פסיכותרפיסטים, צוות של אנשים מקצועיים שמוכן לכל הרעיון. והעבודה היא עבודה נכונה. לכן, צוות הסייעים והסייעות שלנו, הערכה מיוחדת. אני רוצה לספר ולשתף שצוות הסייעים והסייעות שלנו והמפקחות שלהם שעלו פה קיבלו פרס הצטיינות של צוות מצטיין ממש נכון היום. במעמד ראש עיריית תל אביב, האדון רון חולדאי וכל החשובים, ואנחנו גאים בהם. בערב הזה אנחנו נייחד זמן לפרידה מתלמידים בוגרים שהגיעו לגיל 21. אבי וסרמן, שראיתם אותו פה מקיים, והתלמיד הראשון ונקי שמסיים עם זכאות לתעודת בגרות מלאה, מסיים את כל הדרכים. אודי חרלי היקר, גם הוא מסיים. יפה מחנכת, מורה.
Thank you.